כשאנחנו תופרים באוברלוק, לפעמים יש לנו זנב כזה, ואנחנו מצד אחד לא רוצים סתם לגזור אותו בקצה, כדי שלא יישארו לנו קצוות כאילו טיפה פורמים, ואנחנו גם לא רוצים שהוא יהיה כזה חופשי. אז יש לי פה את המסרגה. אני נכנסת פה בלולאות, תופסת את הזנב שלי, ואז אני אגזור אותו, שלא יהיה זנב ארוך מדי. אוקיי, ואז זה נכנס לי פה יפה. גם פה אני יכולה להכניס את הכל יותר, או להשאיר ככה, לגזור קצת. אבל בכל מקרה לא נשאר לי פה הקצה. ואם לא עם הסריגה, אני יכולה גם לקחת פה מאחת קצת גדולה, קצת עבה. לא חייב להיות כזאת גדולה כמובן. וגם כן להשחיל את הזנב פה. ואז נוח לנו שהזנב יהיה כמה שיותר ארוך כמובן. אני יכולה קודם אפילו לשים את המחט. פה בכמה לולאות. להכניס פה את הזנב של התפר. ופשוט למשוך אותו. זהו. ואז זה נכנס לי. אז פה הכנסתי את זה עם המסרגה. פה הכנסתי עם המחט. והעיקר שאין לי פה שוליים שיוצאים וזנבות וכאלה. אני הכי ממליצה לנסות ולראות איך הכי נוח לכם.